לא הבנתי, את רוצה את זה כלכלה חברה או כלכלה בחברה? ביחד, אהובה שלי. כן, זה הדרכה, כלכלה בחברה. הדרכה במפעל הקיץ, הוא שואל אם עדיף חירות או שוויון. קיץ במפעל, תגלי מגילות הרציונל. במפעל הקיץ, הוא שואל אם עדיף חירות או שוויון. בואו למפעל, גלי גילה את הרציונל. אוי לא, אוי לא, חניך הבריז מפעולה, אמרתי לו תבוא, וזו סיטואציה לא פשוטה. כל חניך מוביל שינוי, סוציאליזם, קפיטליזם, אני חצוי. עושה את השינוי, מחפש את האיזון שבי, That's how it's supposed to be. אני רכזת שכבה חיים, רכזי שכבה, כולם פה משפחה, בונים את הפעולה, מקימים את המדינה. איזה חניכים עוברים את הלוז מדהים, ושלא נדבר על המדריכים. 1, 2, 3. הדרכה במפעל הקיץ, הוא שואל אם עדיף חירות או שוויון. קיץ במפעל, תגלי מגילות הרציונל. במפעל הקיץ, הוא שואל אם עדיף חירות או שוויון. בואו למפעל, גלי גילה את הרציונל. מדיניות קיצוב, זה כלכלי חברתי, חוק בריאות ממלכתי, זה כלכלי חברתי, גם עיירות פיתוח, זה כלכלי חברתי, כור היתוך פריפריה, זה לגמרי כלכלי חברתי. את הקלאסרים אני מסדרת, על שום מתודה אני לא מוותרת. תודה, אמרו שהדרכה, ממלכה, משפחה, אני לא מתווכחת עם עובדה. רכזי שכבה, כולם פה משפחה, בונים את הפעולה, מקימים את המדינה. איזה חניכים עוברים את הלוז מדהים, ושלא נדבר על המדריכים. 1, 2, 3. הדרכה במפעל הקיץ, הוא שואל אם עדיף חירות או שוויון. קיץ במפעל, תגלי מגילות הרציונל. במפעל הקיץ, הוא שואל אם עדיף חירות או שוויון. בואו למפעל, גלי גילה את הרציונל. למי שלא הבין, גלי זה המלווה הדרכה שלנו. Yeah.